או, בוא חמודי, בוא. בוא, תזחל. יופי, כן. יופי, כן, בוא. יופי, אתה זוחל. כל הכבוד. כל הכבוד. כל הכבוד, בוא. בוא לבקבוק. בוא עמידה, הנה הבקבוק לידך. בוא. כל הכבוד. מה? קלטת משהו יותר טוב? מה, את התיק? איזה מלך אתה. מה, אתה מתלבט? את התיק או את הבקבוק? יופי ג'וג'ילה. אתה עדיין מתלבט? זה התלבטויות קשות יש לך אור. לא, תעזוב את החוט. לא לגעת בחוט. עכשיו ממש בהתלבטות קשה. יופי ממילה, יופי. הוא מתלבט. או החוט, או הבקבוק, או התיק. מה החלטת? ג'י. אתה הולך על התיק? יופי חמודי, יופי. נו הנה אתה מתקרב. עוד קצת, יופי. איזה דוגמן אתה. מה זה פה, זה דוגמנות הזו? בוא מומי, בוא. מה?